אף פעם לא תכננתי להיות אב חורג. תגיד לי, איפה נעלמת? אני קם ואני רואה את הבת שלך, פתאום מסתכלת עליי שאני ישן אצלך במיטה. אני לא מאמינה. תספר לו? ברור שהיא תספר לו, זה אבא שלה. לא קמים בבוקר ואומרים, יש לי סטארט-אפ. אכיר מישהי עם ילדה בת 7, ונתחיל משם. אבל התאהבתי, והיא הגיעה עם תוספת קטנה. היי! מה אתה עושה פה? תגיד לי, אתה נורמלי? אני באתי לקחת את פרני. וחוצפנית. פרני, ראית פעם את האיש הזה? את יודעת מה יש לו בתיק? בטח פצצה. מחבל! זה לא פייר, באת ביום של אבא שלי. מה אכפת לי באיזה יום זה? 700 מקסימות עוברות פה כל לילה, אז מה, אני מגדל להם את הילדה? אבא היה אצלכם בבית? אני לא אומרת לו כלום עליך. פרני. תמיד באגדות ובסרטים, האב או האם החורגים הם רעים, מפרקי משפחות. אוף, היא לא אמא שלך, רק שלי. פרני, את לא מודאגת שאני אחטוף לך את האמא או משהו כזה? חטפת אותה לאבא שלי. אבל המציאות היא בלגן, אני לא רוצה לקחת אותה יותר, בסדר? היא מורכבת. אמרת לאישה הזאת שאמא היא איזה חברה שלך. היית צריך להגיד לה שהיא החברה שלך. אתה שיקרת בכוונה. היא מטלטלת. אתה חייב לבוא לפה. אמא שלך לא רוצה לראות אותי יותר. אתה לקחת אותה לבית חולים. ולפעמים היא אפילו כואבת. אתה בוכה. אני לא בוכה. סתם מהקשב. אבל דבר אחד בטוח, אהבה לעולם לא חורקת. אפשר לקטוף? מה את אומרת? אולי נעשה עלייך סרט? סרט על סתם ילדה, זה משעמם. די, יש לך כבר ילדה. כלבה זה קטן עליך. צילמת את זה? היא שלך? 10%.